כבוד הרב. יש שלושה מחלוקות בין רב לשמואל. ראינו אתמול, מחלוקת ראשונה, לפי דעת רב, אסור לקחת את החוטים של הציצית שנמצאים בבגד אחד, להוציא אותם, להעביר אותם לבגד אחר. ככה דעת רב שיש בזה ביזיון למצווה. דעת שמואל, מתירים מבגד לבגד. דעת שמואל שמותר, אין בזה ביזיון. למה? כיוון שאני משתמש עם זה לצורך מצווה, אני לא הולך וזורק את זה. עוד מחלוקת הבינו בין רב לבין שמואל, לפי דעת רב, אסור להדליק מנר חנוכה לנר אחר. זאת אומרת, אם לקחת גפרור והדלקת נר חנוכה אחד, נכבה לך הגפרור, אתה רוצה לקחת מהנר חנוכה שדולק, להדליק את הנר חנוכה הנוסף, אסור, ככה דעת רב. אלא אם כן אתה לוקח מהשמש. או אם יש לך, נר שאיתו אתה מדליק, זה גם כן מותר. אבל לקחת מנר חנוכה אחד לנר חנוכה אחר, זה אסור. זה דעת רב, לפי שמואל מותר. מחלוקת שלישית, עד כאן ראינו אתמול. מחלוקת שלישית אומרת הגמרא בין רב לבין שמואל, רב אמר, אין הלכה כרבי שמעון בגרירה, ושמואל אמר, הלכה כרבי שמעון בגרירה. עוד מעט הגמרא תסביר מה זה גרירה, מה מדובר פה. אבל כך אומרת הגמרא, מחלוקת רב ושמואל, האם פוסקים הלכה כמו רבי שמעון בגרירה או לא פוסקים. אומרת הגמרא, אמר אביי, כל מילי דמר אביד כרב. אומר אביי, כל הדברים, כל ההנהגות שאני ראיתי אצל רבי, מי זה רבו של אביי? רבא בר נחמני. רבא בר נחמני היה רבו, הוא גם גידל אותו. כי אביי ידוע שההורים שלו נפטרו כשהוא היה תינוק קטן. אביי זה ראשי תיבות, אשר בך ירוחם יתום. כיוון שהוא היה יתום כבר מקטנות. אשר בך ירוחם יתום. זה לא, כינוי. אז אמר אביי, כל מיני דמר אבית כרב, מורי ורבי, רבא בר נחמני, ככה מספר אביי, היה נוהג בכל הדברים שלו, נוהג כדעת רב. לבר מען אתלת דאבית כשמואל. חוץ משלושה מקרים שבהם הוא נהג כמו שמואל. מהם השלושה מקרים? שמותר להתיר מבגד לבגד, להעביר את הציציות מבגד אחד לבגד השני, מדליקים מנר לנר, שמותר לך להדליק מנר חנוכה אחד לנר חנוכה שני, והלכה כרבי שמעון בגרירה, הלכה כמו רבי שמעון בדין של גרירה. מה זה הגרירה הזו? מסבירה הגמרא. מה זה? גרירה זה העברה, לא? לא. אמרנו, יש להדליק מנר לנר, זה מחלוקת אחת. להתיר את הציציות מבגד אחד לבגד שני, מחלוקת שנייה. מחלוקת שלישית זה לגבי גרירה, האם הלכה כרבי שמעון או לא. מה זה גרירה? מסבירה הגמרא, דתניא. רבי שמעון אומר, גורר אדם מיטה, כיסא וספסל, ובלבד שלא יתכוון לעשות חריץ. יש מחלוקת בגמרא, מחלוקת תנאים, גם בגמרא בשבת וגם בגמרא מסכת ביצה. גם בשבת וגם במסכת ביצה. יש מחלוקת האם דבר שאינו מתכוון, בן אדם עושה איזה פעולה בשבת, והוא לא מתכוון שתעשה מלאכה על ידי הפעולה שהוא עושה. למשל, הגמרא אומרת, אדם גורר ספסל, מקום שיש חול. אם אדם הרי חופר באדמה, עובר המלאכת חורש. לפעמים גם בונה כל מיני מלאכות שאדם יכול לעבור בשעה שהוא חופר באדמה. אתה עכשיו לוקח ספסל וגורר אותו באפר. אתה יוצר חריצים באדמה. כיוון שאתה יוצר חריצים באדמה, אתה לכאורה עובר על מלאכת חורש. חופר, פשטות לא, כי הוא לא מתכוון לבנות. זה נידון בגמרא, אם אין לו מטרה, אם אינו צריך אלא להפרה, אז הגמרא אומרת שמותר. על כל פנים, אבל איך מותר לך לגרור מיטה, כיסא, ספסל ברחוב בשבת? זאת אומרת, ברחוב הכוונה מקום של חול, לא על הכבישים כמו שיש לנו היום. מה זה? שמש לצל. אז אומרת הגמרא, לפי דעת רבי שמעון, מותר. למה? דבר שהם מתכוון, יפה מאוד. כל דבר שאדם לא מתכוון למלאכה, אין לי מטרה שיבצר כאן חריצים באדמה. זה לא המטרה שלי. המטרה שלי זה להביא את הספסל. אז אין לי אפשרות לבוא ולהרים את זה מעל האפר, אני חייב לגרור את זה, כי אני סוחב את זה לבד. אז
דעת רבי שמעון, כיוון שאתה לא מתכוון למלאכה, וזה גם לא מלאכה שברור שתעשה, לא בטוח שיווצר מצב של חריצים באדמה. תלוי מה, לפי מה המשקל של הספסל, תלוי גם מה, מה האדמה, אם האדמה רכה או האדמה קשה יותר. אז הכל משתנה, זה כיוון שזה לא דבר שמוכרח שיהיה, אז אומר את הגמרא סובר רבי שמעון, אתה לא מתכוון, מותר. חכמים אומרים אין דבר כזה. אין דבר כזה, אתה לא מתכוון. גם דבר שאדם לא מתכוון, חייב עליו. פעולה כזו, מה זה? חכמים זה רבי יהודה. חכמים זה רבי יהודה. אתה הולך על הכביש ויש נמלים. יפה מאוד, זה בדיוק התשובה. מה התשובה? כיוון שאתה לא מתכוון, יפה מאוד, כל דבר שאתה לא מתכוון, יפה מאוד, כל דבר שאדם לא מתכוון מותר. ולא רק זה, אמרנו, בתנאי אבל, שאתה לא מתכוון לבד, זה לא מספיק. אדם לא יכול להגיד לך, אני לא מתכוון. אם אני אעשה את כל המלאכות של שבת, יגיד, אני לא מתכוון. לא, הכוונה, כשזה לא מוכרח שזה יקרה. בתנאי שזה לא מוכרח שזה יקרה. אם זה מוכרח שיקרה, זאת אומרת, אם אחד שגורר ספסל על גבי אפר, ברור, ברור שיווצר מצב שיהיה חריצים, אז זה לא יעזור לי שהבן אדם יצק מבוקר ועד ערב, אבל אני לא מתכוון. זה לא יפתור אותו. למה זה הגמרא קוראת לזה? פסיק רשת. מה זה פסיק רשת? אדם פוסק ראש, חותך ראש של בעל חי בשבת, ואומר, אני לא מתכוון לשחוט אותו. יש מציאות כזו? אין דבר כזה. אתה עושה את המלאכה, והמלאכה הזו, הפעולה שלך זה פעולה שמכריחה את התוצאה, מכריחה שאותו אותו התרנגול הזה שאתה חותך לו את הראש, הוא ימות. לא שייך להגיד, אני לא התכוונתי לזה. להיפטר. כל מה ששייך לפי רבי שמעון, אותו דבר, אדם שהולך ברחוב, כמו שאתה אומר, יש נמלים. מוכרח שעל ידי שאתה תדרוך על נמלה, היא תמות, יכול שתדרוך עליה, תעבור, תתקדם עליה, היא תמשיך עליה, לטייל. לא מוכרח שעל ידי הדריכה שלך, היא תמות. אז כל דבר שלא מוכרח שיקרה, ואתה לא מתכוון לכך, זה מותר, זה דעת רבי שמעון. אז אומרת הגמרא... אז אמרנו, שאם זה מוכרח שכשהחול רך, אם זה מוכרח ברך, אז זה יהיה אסור לפי רבי שמעון. כן, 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 כן. כל מה שרבי שמעון דיבר, זה בתנאי שהדבר הזה לא מוכרח שיקרה. אבל אם מוכרח שהדבר הזה יקרה, גם לפי רבי שמעון הדבר הזה אסור. כן. אותו דבר, אותו דבר, כן, כן. כל אחד מהאופנים. בכל אחד מהאופנים שמוכרח שיקרה הדבר הזה, זה נקרא פסיק רשא. זה נקרא פסיק רשא, ובוודאי בכזה מקרה יהיה חייב. רבי שמעון למעשה רואים אותו בכמה מקומות בגבי שבת, שהוא מקל. למשל, רבי שמעון סובר שאין מוקצה בשבת. אין איסור מוקצה. אדם רוצה לקחת פטיש, להשתמש בו בשבת, מותר לפי רבי שמעון. זה לא מוקצה. כל המושג של מוקצה לפי רבי שמעון, הגמרא אומרת רק מוקצה מחמת חסרון כיס. דבר שיקר לבן אדם. דבר שאדם מעריך אותו, והוא דואג להשתמש איתו רק לדברים שהם מיועדים. למשל, אדם יש לו מכשיר טלפון. הוא אף פעם לא ייקח את המכשיר טלפון שלו וישתמש איתו לפטיש, בדיוק, ללכת לדפוק איתו איזה אגוז שהוא רוצה לפצח אותו. הוא לא ייקח אותו, או כל דבר, זאת אומרת, זה לא תלוי בערך. לפעמים זה לא תלוי בערך האמיתי, יכול להיות שזה דבר שעולה זול, אתה יכול לקנות את זה גם ב10 שקלים, אבל אם זה דבר יקר אצלך, שאתה מעריך אותו, אז אסור לך להשתמש איתו לשום שימוש, זה גם לפי דעת רבי שמעון. זה נקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. אז אומרת הגמרא, אז דעת רבי שמעון שמותר לגרור מיטה, כיסא וספסל, כיוון שהוא לא מתכוון. כשאדם לא מתכוון, מותר. דעת חכמים, אסור. הלכה כרבי שמעון. אומרת הגמרא, הלכה כרבי שמעון, שכל דבר שאתה לא מתכוון, בתנאי שזה פסיק רשא, בתנאי שזה לא פסיק רשא, זה נקרא. מה? המקרים הקודמים היה לגבי תלית, שמותר לך להעביר את החוטים ממקום למקום. רבי שמעון לא הביע את דעתו בזה, גם לא לגבי נר חנוכה. הוא פסק הלכה, הגמרא אומרת ש... בחנוכה הוא פסק את דעת המקילים. אנחנו פוסקים לגבי חנוכה שמותר. מותר לדיקה. כן, כן, מותר לך. מדיקים מנר לנר, זה נפסק, כן, נפסק לך להלכה. השולחן ערוך. היום למעשה מקפידים, בשביל זה מקפידים לקחת את השמש. כן, אז אמרנו, מעיקר הדין... אז מעיקר הדין זה מותר, כיוון שכן, כיוון שאתה משתמש לצורך נר חנוכה אחר. כל מה שאסור, כתוב לקחת מהנר של חנוכה על מנת להשתמש איתו שימוש זר, שימוש אחר. כתוב שראוי להחמיר, כן, לא לקחת גם מהנר עצמו, כן, לא אסור בדווקא. כל הדברים הללו נפסק... שתיים שעשו הפטורים זה גמרא במסכת שבת. משנה במסכת שבת,
שם זה לא נראה לי זה קשור רבי שמעון. מה? והכל אנחנו מכירים. בקיצור, מה שרב פסק. לא, בנהרות, בנהרות אנחנו מכירים. כן. לא יחום, נכון, נכון. בשלושה דברים הללו, על כל פנים אומרת הגמרא, רב שדעתו תמיד היה לפסוק, רב תמיד היה דעתו לפסוק, כמו, לא רב, סליחה, רב בר נחמני. רב בר נחמני תמיד היה פוסק, בכל ההלכות שלו היה פוסק כמו רב, אומרת הגמרא, בשלושה מקומות הוא לא פסק כמו רב, הוא פסק כמו שמואל. מהם השלושה מקומות? שמותר להתיר את הציציות מבגד לבגד, שמותר להדליק מנר חנוכה אחד לנר חנוכה שני, ושמותר לגרור מיטה כיסא וספסל כדעת רבי שמעון. אומרת הגמרא, רב יהודה מסר לי לקצרה. אומרת הגמרא, אנחנו ראינו שאם יש לך חוטים של ציצית, קשרים, ואתה רוצה להוסיף עוד חוטים נוספים פסולים. מה למשל? אמרנו חוטים שצבעו אותם בקל האילן. חוטים שצבעו אותם בקל האילן, אמרנו מה זה קל האילן? קל האילן זה סוג של צמח. חוץ מארבע חוטים שקיפלת אותם לשמונה, אתה רוצה להוסיף עוד חוטים, והחוטים הללו פסולים. זה לא פוסל, כי זה מבחינתי, זה כמו לא קיים, לא אכפת לי שתשים את זה. כל האיסור של בל תוסיף, כל האיסור של בל תוסיף, זה אם יש לך בגד שיש בו חמש כנפות, ואתה בחמש הכנפות אתה מטיל ציציות, אז יש לך איסור בל תוסיף. כי המצווה היא רק בבגד שיש לו ארבע כנפות. ואם אתה מוסיף בבגד שיש לו חמש כנפות, אתה מוסיף, אז זה איסור בל תוסיף, כי אתה מתכוון לקיים בזה מצווה. זה איסור בל תוסיף במצווה. אבל כשהחוטים הם חוטים פסולים, אז גם תוסיף עוד 100 חוטים, זה כמו שדיברנו אתמול, למנהג של התימנים, ששמים את בארבעת המינים, לוקחים עוד 30 הדסים, מוסיפים אותם. ההדסים הללו שמוסיפים, כולם הדסים פסולים. זה נקרא הדס שוטה. הדס שוטה זה שהדס שהוא לא משולש, לכל האורך שלו נקרא הדס שוטה. אז אפשר להוסיף, זה לא איסור בל תוסיף. יש לך בתורה כתוב לך שצריך לקחת שלושה הדסים. שלושה הדסים, שתי ערבות, לולב אחד ואתרוג אחד. אם אתה לוקח משהו שהוא פסול, זה לא נקרא שאוספת פה משהו. לא נקרא שאוספת. זה גם הידור. כן, זה רק ליופי עושים את זה, בטורנוי. עושים את זה בטורנוי. כל דבר שעושים בטורנוי זה מותר. אומרת הגמרא, אז אם אני רוצה עכשיו לקחת חוטים של קל האילן, לקחת חוטים של קל האילן, קל האילן, כמו שאמרנו, זה הכוונה חוטי תחלת. חוטי תחלת שלא צבעתי אותם עם הצבע המקורי שלהם. צבעתי אותם עם הצמח הזה, אמרנו שיש צמח ששמו אינדיגו, שהצמח הזה אפשר לקחת ממנו ולעשות ממנו צבע תחלת. אז אם עשיתי צבע תחלת... לא אומרים שזה בים התחלת? זה המקורי, זה המקורי. יש מזויף. אבל לצבוע זה לצבוע... לצבוע זה מה שיש בחילזון? כן, אבל זה שמונה שקיימים או אתה מעבר? לא, אתה צריך אחד. אחד בכל, חוט אחד מתוך הארבע צריך להיות תחלת. בדיוק. ואתה כופל אותו, אז נהיה לך שתיים. זה מה שצריך להיות תחלת, אבל זה חייב להיות דווקא התחלת המקורי, כמו שאמרנו, שהגמרא אומרת שמי שלא שם את התחלת המקורי, אלא שם את התחלת המזויף, אז הקדוש ברוך הוא כועס עליו. הקדוש ברוך הוא עתיד להעניש אותו. היום יש להם את המקורי. הם אומרים שיש להם את המקורי. ככה הם טוענים. הם טוענים שיש להם מסורת, מסורת על התחלת שיש להם, והם אומרים שזה המקורי. ככה הם טוענים. כן, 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 הם אומרים שכן, הם אומרים שיש להם מסורת. ככה הם אומרים, לכן אנחנו לא סומכים על זה, אבל ככה הם טוענים, הם טוענים שיש להם את המקורי, ולכן... הראשון שאמר את זה, זה היה האדמו"ר מרדזין. הוא חי... זה לא סתם בן אדם אמר. כן, כן, לא, ודאי שמו, יש להם מקורות מפוסקים, זה אמרתי, זה... כן, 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 הם טוענים, השאלה היא מה זה נקרא, מה זה החילזון הזה? מה זה החילזון הזה? אז הם טוענים שיש להם מידע שהחילזון הזה זה דבר שמצוי אצלנו, ואנחנו יודעים מה זה, ולכן אנחנו יכולים לקחת ממנו להשתמש את חילזון. אתם אומרים, יודעים איך לאכול את החגבים. החגבים, כן. יש להם מסורת, כל מי שיש לו מסורת בדבר מסוים. מדור לדור, כן, מדור לדור. אז הם טוען, אני לא יודע אם הוא טען או טוב. גם מסיים הרב אמרת שזה עבר מאחד השני, רק זה באיזשהו כלל, נקטע. אז כנראה, אני לא יודע בדיוק אם האדמור הזה, שהוא הראשון שהמציא את זה, הוא כתב ספר, כתב חיבור שלם, יש כמה ספרים, יש ספר שנקרא פתיל תחלת. כך שם הספר, פתיל תחלת, וכל הספר מתחילתו עד סופו עוסק בעניין הזה של התחלת.
האם יש לנו מקום להסתמך על התכלת? אפשר להשתמש איתו, אי אפשר להשתמש איתו. יש הרבה רבנים שמשתמשים את זה. כן, כן, אלה שטוענים שאפשר. כמדומני שהרב עובדיה אמר שגם אם זה, גם אם נגיד שזה בסדר, אבל כיוון שכל דבר שאין לנו עליו מסורת, אז אנחנו לא משתמשים איתו. זאת אומרת, הרב עובדיה נראה לי טען... זה דבר הרב היום. מה? רק על זה להיום. כן. שלא נמצא במעמקי האוקיינוס, הים. ככה אנחנו סבורים, אבל הם טוענים שלא. אין כל היום שיודע איזה חילדון זה, ולהבחין מזה. אבל כשהיה שמועות, היה נאמר אז, אבל לא היה את המידע נכון היום שמישהו יוכיח, בוודאות שהוא חי היום... הם טוענים שכן. אין דבר כזה. הם טוענים, ככה הם אומרים, יש להם כל מיני ראיות, איזה סימוכים, אני לא יודע. כן, טוב. על כל פנים, אז ככה עובד יום, על כל דבר שאין לך עליו מסורת, אז גם אם זה נראה לך טוב, נראה לך יפה, אסור לך להסתמך על לקחת את זה. כל דבר, יש לי להגיד שאין לך... כן, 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 דברים שאין לנו מסורת, אנחנו לא רוצים לשנות מהמסורת. לא מזמן פיתחו איזו שיטה לגדל תרנגולים בלי נוצות. תרנגול קרח. מה זה? עכשיו משכפלים את הסף. כן, כן, כל מיני שיטות, כל מיני דברים כאלה שעושים. לא, יש לשכפל את הסף. כל מיני דברים, כל מיני דוגמאות שגדולי ישראל במשך הדורות ראו את הדברים הללו, אבל לא הקלו בזה. למה לא התירו את זה? כי אין לנו מסורת. אנחנו לא יכולים, אם נתחיל בדבר אחד, להתחיל לזלזל בדברים שקיבלנו אותם במסורת, אנחנו עלולים לפרוץ את הגדר ולהקל ראש בעוד כמה וכמה דברים. לכן באו ואמרו כלל, לא מתעסקים בדברים שאין לנו אלה מסורת, גם אם זה דבר שלכאורה לא אמור להיות בבעיה, כמו שדיברנו על הג'ירפות. הג'ירפות גם כן אותו דבר, הג'ירפה היא קשרה. הג'ירפה זו חיה קשרה. שכתוב, כן? הג'ירפה זו חיה קשרה. רק הבעיה, למה לא אוכלים אותה? אז אמרנו, פשטות זה בגלל שאין עליה מסורת. בדיוק על מקום השחיטה. בדיוק כבר מקום השחיטה, זה מורכב, כיוון שהצוואר שלה הוא ארוך. אז בדיוק על איפה מקום השחיטה, זה בעיה. אין לנו מסורת על זה, לכן אנחנו לא שוחטים. אלה שיודעים, אלה שאולי יש להם מסורת, יכולים לשחוט. בפשטות הסיבה אמרנו שלא שופטים בגלל שזה לא דבר בהנחי שמצוי. מוגנת. כן, חיה מוגנת, בדיוק, זה ככה חיה מוגנת, אז לכן לא שופטים אותה כל כך. אבל בעיקר הדין זה בהנחי מותר. בהנחי מותר, אפשר לשחוט. טוב, על כל פנים אז אומרת הגמרא, קל האילן, אי אפשר לקחת אותו ולהשתמש איתו, עם הצמח הזה, לקחת ולצבוע את החוטי הציצית, אסור. כן, אי אפשר לקחת עם זה ולצבוע את חוטי הציצית, כיוון שזה... זה צבע תכלת מזויף, זה לא צבע תכלת המקורי. אומרת הגמרא, ולכן היו כאלה שחששו גם כן, דיברנו שאפשר לקחת חוטים מכל מיני צבעים, אבל אל תשתמש עם קל האילן. אתה רוצה לקחת, לשים 10 חוטים, 20 חוטים, אין בעיה, אבל לא קל האילן. למה לא קל האילן? אמרנו שיש חשש, שמא בסופו של דבר תרצה לקחת את זה, להעביר את זה לבגד אחר, ואם תעביר את זה לבגד אחר, אתה לא מקיים את המצווה. לכן אסור להשתמש עם חוטים של קל האילן. מה כך, מה זה לא חייר, כן. רב יהודה אומר את הגמרא, מסר ללקצר. רב יהודה היה שולח את הטלית שלו, שולח אותה לכובס. קצר זה כובס. ניקוי יבש. שלח את הציצית שלו, את הטלית שלו לניקוי יבש. והוא לא חשש שמא יקרה, תוך כדי הכביסה, יקרה חוט מהחוטי הציצית שלו, ויבוא אותו הכובס, וישים לו במקום החוט המקורי, ישים לו חוט פסול. איזה חוט פסול? חוט של קל האילן. רב יהודה לא חשש לזה. רב יהודה היה לוקח את הטלית שלו, מעביר אותה לכובס, ולא חשש שמה, לא חשש שמה הכובס יחליף לו את החוט. רב חנינה אבל אומר את הגמרא, אביד לה סיסה. רב חנינה אומר את הגמרא, היה לפני שהוא היה מעביר את הבגד שלו, את הטלית שלו, לכובס, שלפני שהיה שולח את זה לניקוי יבש, היה מגלגל את כל חוטי הציצית, קושר אותם כמו כדור, כדי לוודות שזה לא יקרה בשעת הכניסה. היה מגלגל את זה. רבינה חיית להו מחת.
רבינה היה תופר את החוטים של הציצית לקצה של הבגד. ולמעשה, לפי ההלכה, למעשה זה מחלוקת בהלכה, האם המשנה ברורה כותב על זה דברים קשים מאוד, על מי שהולך עם טלית קטן והוא לא מוציא את הציציות החוצה, כמו שנוהגים האשכנזים. בדיוק, זה לא רק שכאילו אין לו ציצית, זה נראה כאילו שהוא מתבייש במצווה, מה אתה מסתיר את זה? למה אתה מתבייש? הוא אומר, אומר המשנה ברורה, מי שמכניס את הציציות שלו פנימה, הוא עובר על דבר השם בזה, עד כדי כך. הוא מבזה דבר השם, ככה דעת המשנה ברורה. למעשה הרב עובדיה מעריך בתשובה שזה לא כך. יש בזה גם עניין על פי הסוד. עניין גם על פי הסוד שהציציות צריכים להיות בפנים, כן? זה נקרא אור מקיף, על פי הסוד זה נקרא אור מקיף, אז אור מקיף פנימי, בפשטות, הציציות, אתה לא צריך שהם בכלל יהיו פתוחים. בעיקרון אתה יכול לקחת את כל החוטים, לגלגל אותם, להכניס אותם פנימה לתוך הכנף של הבגד. מה זה? לעשות כיס, בדיוק, להכניס את זה לתוך הכיס וזהו. מה זה? יש כבר כיס, אפשר להשחיל את זה לתוך הכיס, וזה בסדר גמור, אין בזה שום איסור. מה? אפשר לעשות, כן. הנה, הגמרא מביאה לך, שרבינה חיית לאומך. אז אמרנו, זה דעת המשנה ברורה, כך הוא כותב. אבל למעשה אמרתי שהרב עובדיה ועוד פוסקים, אמרתי שבפרט שעל פי הסוד, אין בזה עניין להוציא את זה החוצה. אפשר להחביא את זה, לשים את זה בפנים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.